ישליחו. איש את שיקוצי עיניהם לא ישליחו מהאינסטגרם, מהטיק טק, ומהצינור, ומהפייסבוק, עוד מה? צ'אטים. כן, אל תדאגו, הכתיבו לי את זה. כל האתרים האלה, המלוכלכים האלה. ואת שיקוצי עיניהם לא ישליחו מהאינסטגרם, מהצינור. שהשם ייקח את הצינור. טיק טוק, כן. כל אלה שיקוצי עיניכם השלירו, תסננו את המכשירים. שמעו לי מה אני אומר לכם. תסננו את המכשירים, זכו לגאולה. כפרה עליכם, אני אוהב אתכם. כל האמת תקבלו פה. תיזהרו מהרבנים שירגיעו אתכם. אל תדאגו, הכל בסדר. מי אמר משיח? על מה אתם אומרים משיח? חתיכת עמלקים. אנחנו יכולים היום. בדרך אגב, אני רק אומר לבנות עקיבא, זה הביסים האחרונים של הסנדוויץ' שלכם. אני פונה לכל אלה שקוראים לעצמם מזרחי, קבב מזרחי, לאומי, דתי לאומי, זה בנק לאומי. דתי חרדל, זה רותם על הנקניקיות. אני מודיע חד משמעית. אם לא תחזרו בתשובה, בריכה מעורבת של דתיים. בוא'נה, רואים את אשתך עם בגד ים, אתה דתי? מה הכיסוי הזה הוונדנה? אין וונדנה בבריכה. בעלה רואה אותה. חברים שלו